אחד הדברים שאתם תהיו חייבים ללמוד איך להתמודד איתו, וזה ברמה היומיומית, זה ההתמודדות עם הסחות דעת. תמיד יהיו הסחות דעת. הסחות דעת יכולות לבוא בצורה של איזושהי הודעה שמישהו רוצה את תשומת הלב שלנו, שיחת טלפון שמישהו מתקשר והוא רוצה משהו, קרוב משפחה שצריך משהו כרגע. לא. אתם לא נכנעים לעניין הזה של הסחות דעת. מה אתם כן? אתם יודעים בדיוק מה הדברים שאתם רוצים לעשות אותם היום. דברים שאם אתם אומרים, סוף היום יגיע, ואני אסמן וי על 2-3 דברים עיקריים שהתרחשו היום, מבחינתי סימנתי וי גדול, הצלחה טובה על היום. אנחנו לא ניתן להסחות הדעת להפריע לנו. עכשיו, העניין של הסחות דעת זה בדיוק כמו שאתם נוסעים בכביש. ככל שאתם תהיו במהירות גבוהה יותר, ההתנגדות של הרוח תהיה חזקה יותר. ולכן זה הגיוני, אנשים שבכלל לא מתקדמים לשום מקום, תראו כאילו הם במכונית חונה. אין להם כלום, אין הסחות דעת, אין שום דבר. כל החיים שלהם זה הסחת דעת. ככל שאתם מאיצים את המהירות בצורה גבוהה יותר, אתם מצליחים יותר, אתם צריכים מצד אחד להחזיק את שתי הידיים על ההגה, ולהיות מודעים שההתנגדות של הרוח, כלומר הרבה יותר הסחות דעת, ואנחנו חייבים לדעת להתמודד עם זה. אז קחו את זה ליום, שימו את כל הסחות הדעת בצד, או תמצאו לזה איזה זמן שאתם הכי לא פרודוקטיביים כדי לנפנף את ההסחות האלה ככה במהירות ולהתייחס אליהם היכן שצריך. לא כל דבר אתם צריכים להתייחס אליו. זה גם כן איזה קטע כזה, שאנשים חושבים שכל דבר שפונים אליהם צריכים להתייחס. לא, ממש לא. ולהיות בפוקוס על הדברים שאנחנו רוצים להשיג. יאללה, תצליחו.